שנייה לגדי. תביאו לי בקבוק מים. הילה. הילה. סיבוב, אנחנו עוד מעט נעשה סיבוב, את צריכה לשחרר חלוץ, שאני אגיד להיות מוכנים, את מחזיקה אותו מתוח את החלוץ, לא את הכחול, את הלבן. אז אתה מחזיק אותו מתוח, כשאני אומר לשחרר, אתה משחרר אותו, אבל אתה מוציא אותו מהנועל שלו. עמית, אתה על החלוץ השני. ברגע שאבא משחרר, אתה נותן. שאתה עובד באיזה טלוויזיה? אח שלי, לא אני. אח הישראלי. בן 12. בגלל זה הוא לא איתנו. עכשיו זה זה וידאו? כן, צלם בדיוק ככה. מה?